גלובוס בעצם זאת חברת לוגיסטיקה, חולשת על הרבה תחומים בעולם הלוגיסטיקה, באחסנות, 3PL, שילוח בינלאומי, חפצים אישיים, אומנות וייצור. מנטיס הוטמעה בחברת גלובוס בשנת 2010. מאז שהמערכת הזאת הוטמעה בתוך גלובוס, השליטה הלוגיסטית נהייתה הרבה יותר פשוטה. יש לנו מעל 200,000 מטר של אחסנה, עם מגוון רחב מאוד של לקוחות, ובלי מערכת WMS איכותית, אתה לא יודע לנהל את הכל לפי דרישות הלקוח. דרך הנתונים האלה שהמערכת מספקת, אנחנו עוקבים אחרי כל ה-KPIs של העובדים. אנחנו יודעים כל עובד מה עשה, מתי עשה. מעבר לבקרה ולאיכות ואמינות העבודה, אנחנו יודעים גם הספקים, תפוקות. המנטיס נותן לנו את המענה השלם לשליטה על כלל התהליך. באמצעות המערכת אנחנו יכולים למעשה להתממשק עם מערכות המידע של הלקוח. הרעיון הוא לתת את הפתרון מההתחלה עד הסוף בכלל הפרמטרים הלוגיסטיים שניתן לתת ללקוח.